ברחוב, בפחי רק רק, גרים שני חתולים ומקק, שכל שאלה וכל עניין הופכים אצלם לבלגן. פילו וסופי יוצאים לגלות, לשאול שאלות. סופי! אבא יופי! אילסה! תגיד, ראית את פילו? אני מנסה כזה! לראות מה? את העלה הזה! אילו, סטילי! יפה, לא יודעת, הוא יפה כמו כל עלה. אבל הוא שקיקי. נכון, הוא בצורה של לב. ואתה יודע מה? אם הוא עלה בצורה של לב, אז הוא לא סתם עלה, הוא עלב. תתחדש על העלב שלך, איסה. אני הולכת לחפש את פילו. אם אתה רואה אותו, תגיד לו שחיפשתי אותו, טוב? אוקיי. עלב. איזה אושר, סוף סוף לישון. נו באמת, מה זה העלה הזה? מי שם עליה על הקורסה שלי? פילו, פילו, נחש מיהו. מיהו? הזמינו אותנו למסיבת תחפושות בופח הגדול! איזה אושר, אושר גדול! איזה אושר, אושר גדול! סופי, מה זה הריקוד הזה? ריקוד האושר! איזה אושר, אושר גדול! מה, את תמיד רוקדת כשאת מאושרת? כן, אתה לא? לא, אני מאושר בלב, זה מספיק. אז איך כולם יודעים שאתה מאושר? למה כולם צריכים לדעת שאני מאושר? מספיק שאני יודע, לא? אני אוהבת שכולם יודעים שאני מאושרת. מה, את מאושרת בגלל מסיבת התחפושות? כן! אתה לא? תראי, מסיבת תחפושות בפח הגדול זה נחמד, אבל לישון על הקורסה שלי, זה יותר נחמד. איך אתה בכלל משווה? מסיבת תחפושות בפח הגדול זה כיף ענק! זה מה שעושה אותי בושרת! גם אני אוהב מסיבות תחפושות, אבל אני הכי אוהב לא לעשות כלום. זה מה שעושה אותי מאושר. אני ממש לא אוהבת לא לעשות כלום. פילו, תגיד, איך זה שמה שעושה אותך מאושר הוא ההפך ממה שעושה אותי מאושרת? לא יודע. אבל את יודעת, סופי, לא אכפת לי לבוא איתך למסיבה היום. בעיקר אם יש שם מזון, כי מזון יעשה אותי מאושר. יאה, אז נלך יחד. מצוין, אז תעירי אותי לפני שנצא. רגע, לפני שאתה הולך לישון, אתה יכול להביא את ארגז התחפושות? הוא פשוט קצת כבד לי. בסדר. יש! אבל אחרי זה תתני לי לישון, כי לישון זה הכי אושר שיש. בטח שראיתי את הלב שלך, הוא מקסים. אורנו! השארת אותו על הקורסה, לא? טוב, הוא לא על הקורסה עכשיו. אולי כדאי לך לחפש במעבדה, אולי הוא עף לשם. בהצלחה. הלב? לא ראיתי שום הלב. כבד, אה? כן. עכשיו אני יכול ללכת לישון, סופי? טוב. תודה. מה, אתה לא רוצה להסתכל איזה תחפושות יש? אני צריך לפקוח עיניים בשביל זה. כן? אז לא. תסתכלי את ותספרי לי. טוב. יש מטטה של מכשפה, ויש...
כובע של חתול של מכשפה. אני רוצה להיות חתול של מכשפה. לא, לא, לא. לא, אני חתול של מכשפה. אני. אפילו אני רוצה להיות חתול של מכשפה. אבל אני גם רוצה להיות חתול של מכשפה. אבל אני רציתי קודם. מה פתאום, מה פתאום? אני רציתי בדיוק באותו זמן. אוף. אז איך נחליט מי יהיה מכשפה ומי יהיה החתול של המכשפה? אפשר שאחד מאיתנו יכניס את היד לארגז ויוציא משהו בלי להסתכל. מה שיוצא, אני מרוצה. טוב, אני יוציא. טוב. לא מסתכלת. יש, אני חתול של מכשפה. אני חתול של מכשפה. איזה אושר, אושר גדול. אושר, אושר. מה שיוצא, אני מרוצה! כן, אבל אני לא מרוצה. זה לא הוגן. אני רוצה מההתחלה. הפעם אני יוציא. טוב, בסדר. יש. אבל הפעם, באמת מה שיוצא, אני מרוצה. בסדר. אוי, פילו. ראית אולי את הלב של איכסה? לא. אולי שמת אותו בפיכסה ושכחת? פילו, אתה בטוח שלא ראית את הלב של איכסה? הלב בצורת לב? הלב? הוא חשב שהשאיר אותו על הכורסה, אבל הוא לא היה על הכורסה. אוי. מה? הוא השאיר אותו על הכורסה? זה מה שהוא חשב. כן, הוא באמת השאיר אותו על הכורסה. באמת? כן. אז איפה הוא? אני זרקתי אותו. מה? באמת? למה? כי הוא היה לקורסה שלי ורציתי לישון, ואני חשבתי שהוא סתם לכלום. אוי, פילו. אתה חייב לספר לי איכסה. באמת? אני לא יכול להגיד לא לספר לי איכסה? לא, אתה חייב לספר לו. אחרת הוא ימשיך לחפש את הלב שלו. ויחפש, ויחפש. אוי, והוא יהיה כל כך עצור. הוא יחפש כל היום, ויעצור. ואז יגיע הלילה, והוא ילך לישון, ודי. ואז יגיע הבוקר, והוא יחפש. בסדר, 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 בסדר. אני אספר לו, אוף. רגע, רגע. קודם כל, תעשה מה שיוצא לי מרוצה. בסדר. מיאו! אני מקווה שאתה מאושר. מאושר? לא, אני לא מאושר בכלל. אולי אני מרוצה, אבל אני בטח לא מאושר. איך אני יכול להיות מאושר שאני צריך להגיד לאיכסה שזרקתי לו את הלב? סופי, מה ההבדל בין מאושר למרוצה? ההבדל הוא שמרוצה... ההבדל הוא שמאושר. כן. בעצם אני לא יודעת. אז בואי נשאל את סוקולף 9. טוב, בוא. 3, 4, סוקולף 9. כאן חתול. וחתולה. עם שאלה בהחלט לפחות לא קלה. מה נכון? מה צודק? מה טוב? ומה רע? סוקולוב 9, מיהו לעזרה! סוקולוב 9, אולי במקרה אתה יודע מה ההבדל בין מרוצה ומאושר? מי מתקשר פה כל הזמן? חיים? זה אתה? יופי חיים, כל הכבוד לך, מצחיק מאוד. אני מקווה שאתה מרוצה מעצמך, חיים. מיהו ריקה? זה בדיוק מה שאני התכוונתי להגיד. אבל למה? אתה שמעת את סוקולוב 9. הוא דיבר על חיים. על החיים. ואז הבנתי מה ההבדל בין מרוצה ומאושר. מי שמאושר הוא מרוצה מהחיים בכלל. לא רק ממשהו אחד שקורה לו. ואני הייתי מרוצה מהכובע, אבל אני גם יודע שאני צריך להגיד לאיכסה שזרקתי לו את הלב. בדיוק. וזה מה שמפריע לי להיות מאושר. אה?
ניחסה, אני מצטער, אני זרקתי לך בטעות את הלב. מצאת הלב חדש? יואי, אהלי. אלירון? תראה. הלב בצורת אלירון. יואו, איזה יופי. אלירון. אז אתה לא כועס עליי שזרקתי לך את הלב? אז אתה בסדר? אני מבצידה. הוא מאושר. ניסה, מה אתה עושה שאתה מאושר? אני מבצידת לבו. שמעת אפילו? גם איכסה רוקד ריקוד קטן. אינדתי. שמעת, סופי? הוא רוקד ריקוד קטן בלב. סופי, את יודעת מה? מה? אני מוכן לוותר לך על הכובע של החתול של המחשפה. באמת? כן. פילו, תודה! איזה עושר, עושר גדול! איזה עושר... רגע. פילו, אתה בטוח? כן, כן. כי את לקחת אותו ראשונה, והוא עושה אותך כל כך מאושרת, וזה עושה אותי מאושר. וחוץ מזה, נכון שאומרים, מה שיוצא אני מרוצה? אז אני המצאתי משפט חדש. מה שנשאר, אני מאושר. אז רגע, רגע. איך זה מאושר, אתה מאושר, ואני מאושרת, בדיוק רגע כולנו מאושרים. איזה יופי, בוא נרקוד את ריקוד האושר. איזה אושר גדול! מעניין כמה זמן אושר יכול להימשך.